שלום לכם ותודה שחזרתם אליי. היום אני אראה לכם איך להסתכל על כפל מטריצות בצורה קצת אחרת. אנחנו נעשה את אותו דבר, אבל נחשוב עליו קצת אחרת, וזה יעזור לנו לעשות את הכפל קצת יותר מהר. אז בואו נתחיל. אנחנו ניקח מטריצה A, ואנחנו נכפול אותה לא במטריצה, אלא רק במטריצת עמודה, רק עמודה אחת. הנה, 1, 0, 0. אני רוצה את המטריצה A הזו, שימו לב שהיא מסדר 4 על 3, לכן אני יכולה לכפול במטריצה מסדר 3 על משהו, מאחר ואני רוצה עמודה אחת, מן הסתם זה יהיה 3 על 1. מה יהיה סדר התוצאה? לא לשכוח, אנחנו כופלים, תמיד בודקים את סדר התוצאה מראש. מה סדר התוצאה? 4 על 3, 3 על 1, 4 על 1. אנחנו נקבל פה עמודה אחת. בואו נראה איך זה נראה. אם אני רוצה לבצע את הכפל, מה אני עושה? 1 כפול 1, ועוד 2 כפול 0, ועוד 3 כפול 0, רואים? אחר כך 4 כפול 1, ועוד 5 כפול 0, ועוד 6 כפול 0, הנה. וככה זה ממשיך. עכשיו תסתכלו טוב טוב מה כתוב כאן. את אותו דבר אני אכתוב קצת אחרת. יש לי 1 שכופל את 1, 4, 7, 3, הנה. 0 כופל את 2, את 5, את 7 ואת 2. לכן יש לי 1 כפול 1, 4, 7, 3, ועוד 0 כפול 2, 5, 8, 2, ועוד 0 כפול 3, 6, 9, 4. במילים אחרות, מה המשמעות של לקחת את המטריצה A ולכפול ב-1, 0, 0? מאחר ומספר שורות B שווה למספר עמודות A, הרי שמספר האיברים כאן בעמודה הזו זה אלה מספר האיברים למספר העמודות שיש במטריצה A. לכן, האיבר הראשון אומר לי כמה פעמים אני לוקחת את העמודה הראשונה. האיבר השני יגיד לי כמה פעמים אני אקח את העמודה השנייה. האיבר השלישי יגיד לי כמה פעמים אני אקח את העמודה השלישית. ולכן בסך הכל קיבלתי פעם אחת עמודה ראשונה ועוד 0 שנייה ועוד 0 שלישית, ולכן קיבלתי עמודה ראשונה. בואו נראה לזה עוד דוגמה. אני לוקחת שוב את A, ועכשיו כופלת לא ב-1, 0, 0, אלא ב-2, 0, 0. שוב, מאחר ואת האיברים בעמודה הראשונה אני אכפול ב-2, את האיברים בעמודה השנייה ב-0, ואת האיברים בעמודה השלישית אני אכפול גם ב-0, אוף, זה מבלבל. מה אני מקבלת? עכשיו אני כבר ישירות כותבת. פעמיים עמודה ראשונה, 0 שנייה, 0 שלישית. סך הכל מה אני צריכה לעשות? פעמיים עמודה ראשונה. וזה אני יודעת לעשות מהר, 2, 8, 14, 6. בואו נראה אחד קצת יותר מתחכם. 0, 1, 2, אוקיי? 0 עמודה ראשונה, פעם אחת עמודה שנייה, ופעמיים עמודה שלישית. שימו לב שיותר קל קודם לכפול ב-2, ואחרי זה להוסיף 1. כלומר, יותר קל להגיד 6 ועוד 2 מאשר 2 ועוד פעמיים 3. אז יש לי 6 ועוד 2, 12 ועוד 5, 18 ועוד 8, 8 ועוד 2. והנה מה יוצא בסוף. 8, 17, 26 ו-10. שוב, עמודה ראשונה מתעלמים, שנייה פעם אחת ושלישית פעמיים. יותר קל קודם לקחת פעמיים שלישית ואז לחבר את השנייה. אז יש לי 6 ועוד 2, 8, 12 ועוד 5, 17, 18 ועוד 8, 26, ו8 ועוד 2 זה 10. אז אם אני מסתכלת באופן כללי, האיבר ה-J בעמודה הימנית, למשל, האיבר השני או האיבר השלישי, יגיד לי כמה פעמים לקחת את העמודה J במטריצה A. באופן כללי זה נראה ככה. לוקחים מטריצה A, לא משנה מהי, כשהכפל מוגדר, כמות האיברים פה בשורה יהיה בדיוק כמספר העמודות, אז כל איבר אומר לי כמה פעמים לוקחים את העמודה המתאימה. A, B, C פירושו, A פעמים עמודה ראשונה, B פעמים עמודה שנייה, C פעמים עמודה שלישית. נכון, אם A, B ו-C היו מספרים גדולים, 7, 15, 8, 7 פעמים העמודה הראשונה, 15 השנייה, 8 השלישית, אין לי מושג איך לעשות את זה מהר. אבל אם יש לי מספרים קטנים וסימפטיים ונחמדים, אפשר לעשות את זה קצת יותר מהר. בואו נראה עכשיו איך כופלים מטריצות, כי אנחנו לא נכפול מטריצה בעמודה, אנחנו נכפול מטריצה במטריצה. בואו נראה איך אני משתמשת במידע הזה בשביל לכפול מטריצות. אז אני מסתכלת
על המטריצה A, אותה אחת שהייתה לנו, ועכשיו אני לא כופלת בעמודה, אני כופלת במטריצה שלמה. איך כפלנו מטריצות עד עכשיו? מילינו את השורה הראשונה. למה? שורה ראשונה עם העמודה הראשונה, 1, 1. שורה ראשונה, עמודה שנייה, 1, 2. כלומר, האיבר הזה. אחריו, האיבר הזה, שורה ראשונה עם עמודה שלישית, שורה ראשונה עם עמודה רביעית, וכן הלאה. בואו נשנה את הגישה. עכשיו אנחנו נמלא עמודות. איך אני ממלא את האיברים האלה? אני עובדת עדיין בצורה מסודרת, רק במקום למלא שורה ראשונה, שורה שנייה, אני אמלא עמודה ראשונה, עמודה שנייה וכן הלאה. איך עושים את זה? איך מקבלים את הכוכביות האלה? שורה ראשונה עם עמודה ראשונה, זה הכוכבית כאן. שורה שנייה עם אותה עמודה ראשונה, זה הכוכבית 2, 1. שורה שלישית עם אותה עמודה, זה בדיוק הכוכבית 3, 1. במילים אחרות, מה אני עושה? אני לוקחת את A וכופלת רק בעמודה הראשונה, ואני אקבל את העמודה הראשונה. אחר כך אני אכפול בעמודה השנייה, אני אקבל את העמודה השנייה, ולכפול מטריצה בעמודה. כבר הבנו כמה זה, נכון? מה אני אקבל פה? אתה צודק, אנחנו נקבל את העמודה הראשונה. בואו נלך לעשות את החשבון המסובך הזה ביחד בפטנט החדש. אז אנחנו לוקחים את המטריצה A, כופלים ב-1, 0, 0, כמו שכדולמדה אמר לנו, מקבלים את העמודה הראשונה. העמודה הראשונה אני יודעת, 1, 4, 7, 3. 1, 4, 7, 3. בואו נראה, עכשיו נתרכז רק בעמודה השנייה. אני אעשה שורות עם העמודה השנייה, אני אקבל את העמודה השנייה בתוצאה. מהי העמודה השנייה? 2, 0, 0. פעמיים עמודה ראשונה. 0 שנייה, 0 שלישית. אז זה 2, 8, 14, 6. 2, 8, 14, 6. בואו נראה מה העמודה הבאה שאנחנו צריכים. 0, 1, 2. אז זה כבר עשינו. 6 ועוד 2, 8. 12 ועוד 5, 17. 18 ועוד 8, 26. 8 ועוד 2, 10. מינוס 1, 0, 2. מינוס עמודה ראשונה ועוד פעמיים עמודה שלישית. יותר קל לי לעשות פעמיים עמודה שלישית ולהחסיר את העמודה הראשונה. 6 פחות 1, 5. 12 פחות 4, 8. 9 פחות, לא 9 פעמיים, אנחנו צריכים 18 פחות 7, 11. ו8 פחות 3, 5. ויש לי מקום פה לעוד עמודה אחת, 1, 1, 1. רגע, מה זה 1, 1, 1? עמודה ראשונה, ועוד עמודה שנייה, ועוד עמודה שלישית. אז אם אני צריכה לחבר את כל העמודות, מה אני צריכה לעשות? נכון, לסכום את עברי השורה. לסכום את עברי השורה, אני אסכום איך שנוח לי. 1 ועוד 2 ועוד 3 זה 6. 4 ועוד 5 ועוד 6, נוח לי לעשות 4 ועוד 6 זה 10, ועוד 5, 15. כי אני כבר יודעת שורה תחתונה מה צריך לצאת. 7 ועוד 8 ועוד 9, טוב, אלה מספרים שאיך שאני לא אסתכל על זה, זה לא נוח. אז בואו נעשה 7 ועוד 8 זה 15, 15 ועוד 9 זה 24. ו3 ועוד 2 ועוד 4, אז יש לי כאן 5 ועוד 4 זה 9. זהו, סיימנו לחשב. ותזכרו מה עשינו. כשאני לוקחת את המטריצה A ואני כופלת לצורך העניין בעמודה הרביעית, אני מקבלת את העמודה הרביעית בתוצאה. כשאני לוקחת את המטריצה A וכופלת בעמודה השנייה, אני אקבל את העמודה השנייה בתוצאה. בואו ננסח את זה בתור מסקנה. אני לא אוכיח את זה, אבל ראינו את הדבר הזה פה, תוך כדי זה שזה קורה. יש לי A כפול B שווה ל-C. אם אני מסמנת BJ ו-CJ את העמודות של B ו-C בהתאמה, אז אנחנו נקבל ש-A, אני אסכם לכם ישר, A כפול עמודה BJ נותן עמודה CJ. A כפול איזושהי עמודה כאן, נותן לי את העמודה המתאימה בתוצאה. ותסתכלו בהסתכלות הזו גם איזה מספרים מאוד גדולים קיבלנו, עם ביצוע חשבון מאוד מאוד פשוט, כי אני כבר יודעת מה יוצא בסוף, אז אני אעשה את החשבון בדרך שנוחה לי. עכשיו, כל זה טוב ויפה, כשהמטריצה A, יש לה, לא A, סליחה, ל-B,
יש מספרים 0, 1, 2, מספרים קטנים ונוחים. בסדר, לפעמים יש לנו גם מספרים קטנים ונוחים, אבל מה יקרה אם המטריצה הסימפטית הזאת, הקלה הזו, תופיע דווקא בצד השני, בצד שמאל? תזכרו, זה לא אותו דבר. לכפול מימין ולכפול משמאל זה לא אותו דבר. בואו נראה מה קורה במקרה הזה. אם המטריצה הקלה, זו עם האפסים והאחדים נמצאת בצד שמאל, בואו נראה מה יוצא. הפעם הרעיון אומר, תעשו את אותו דבר, אבל עם שורות. אני אקח שורה אחת ביחס לשורות המטריצה. האיבר הראשון יגיד לי כמה פעמים לקחת שורה ראשונה. האיבר השני, כמה פעמים לקחת שורה שנייה, וכן הלאה. הנה. למה? זה נובע מכפל מטריצות. תעשו את אותו דבר כמו שעשינו קודם עם העמודות, ותראו שזה עובד. 1 כופלת 1, 0 עד 3, 0 עד 7, 0 עד 4. 1 עד 2, 0 עד 3, 9 ו-5. 1 כופלת 3, 0 עד 6, 0 עד 1, 0 עד 5. מה עשינו בסוף? את 1, 2, 3 כפלנו ב-1, את 3, 3, 6 כפלנו ב-0 וכן הלאה. אז מה יוצא מכל זה? נכון, פעם אחת שורה מספר 1. מה המשמעות של מה שכתוב כאן אם כך? פעמיים שורה ראשונה ועוד פעם אחת שורה רביעית. שנייה ושלישית 0, תתעלמי מהם. אז אני פשוט מראש מתעלמת. 2 ועוד 4 זה 6, 4 ועוד 5 זה 9, 6 ועוד 5, 11. מה כתוב לי פה? 4 שורה שנייה, ואז תחסיר את השורה האחרונה. 12 פחות 4, 8. מה אמרנו? כן. 12 פחות 5, 7. ו-24 פחות 5, 19. זהו, סיימתי לעשות את כל החשבונות, ושימו לב לסדר המטריצה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 3 על 4. כפלנו ב-4 על 3, ולכן התוצאה 3 על 3. והנה אכן יצא לנו מטריצה מסדר 3 על 3. ולכן גם את זה נוכל לסכם בדיוק כמו קודם. אם יש לי A כפול B שווה C, הפעם אני אסמן ב-A גל J, C גל J את שורות AC בהתאמה, אז נקבל, כשלוקחים את המטריצה A וכופלים בצד שמאל בשורה, אנחנו מקבלים שורה כפול המטריצה, נותן לי את השורה המתאימה בתוצאה. כלומר, שורה J כפול B נותנת את שורה J בתוצאה C. עכשיו בואו נראה כמה שימושים נחמדים לכל מה שראינו עד עכשיו. בואו נסתכל. אז בואו נראה שימוש ראשון. אנחנו רוצים למצוא מטריצה B כך ש-A, B שווה ל-C. כאשר, הנה המטריצה A והנה המטריצה C. זאת אומרת, יש לי את A, יש לי את C ואני אחפש את B. אז בואו נראה איך עושים את זה. דבר ראשון, אנחנו יודעים שהכפל מוגדר, אז בואו נראה מה צריך להיות הסדר של המטריצה B. A כפול B שווה C, A 3 על 3 אני רואה, C 3 על 4 אני רואה, אם כך מה צריך להיות B? כדי שהכפל יהיה מוגדר, B צריכה להיות 3 על משהו, מאחר והתוצאה צריכה לצאת 3 על 4, אין ברירה, B צריכה להיות בעצמה 3 על 4. זהו, עכשיו אני כבר יודעת איך זה ייראה. A כפול איזושהי מטריצה B מסדר 3 על 4, צריכה לתת לי את C. איך אני אנצל את מה שראינו הרגע? אני זוכרת שאני כופלת מימין, אני מחפשת משחק עם העמודות. מה הקשר בין העמודות של A לעמודות של C? למשל, העמודה הראשונה, מינוס 6, מינוס 10, 1. מסתכלים על המטריצה A, ומאוד מהר רואים שזה בדיוק מינוס העמודה השלישית. איך מקבלים את העמודה השלישית? 0 הראשונה, 0 השנייה, מינוס 1 פעמים העמודה השלישית. ולכן, מאחר וזו מינוס השלישית, אני כותבת 0, 0, מינוס 1. בואו נראה מהי העמודה השנייה. 4, 13, מינוס 4. אני מסתכלת את 4 למשל בקלות, אני לא מחפשת משהו מסובך. אם זה משהו מסובך, השיטה שלנו לא תוכל להיעשות בעל פה. אז אני מחפשת משהו פשוט, 1 ועוד 3 שווה 4. בואו נראה שגם השאר מתאימים. 4 ועוד 9 זה באמת 13, 2 מינוס 6 זה באמת מינוס 4, ולכן יש לי כאן את A1 ועוד A2, עמודה ראשונה ועוד עמודה שנייה.
איך מקבלים את זה? 1, 1, 0, עמודה ראשונה ועוד שנייה ועוד 0 שלישית. מה אני רואה כאן? 1, 4, 2. אוי, זה בדיוק העמודה הראשונה, לכן אני כופלת ב-1, 0, 0, וגם מאוד קל לראות שהעמודה האחרונה בתוצאה זה פעמיים העמודה הראשונה, לכן זה 2, 0, 0. והנה הצלחנו למצוא מטריצה B, 3 על 4, יש בה 12 מספרים שאנחנו מחפשים, 12 נעלמים, והצלחנו למצוא בלי להציב אפילו נעלם אחד. בואו נראה שימוש נוסף. האם המטריצה D מתחלפת בכפל עם מטריצה A מאותו סדר כאשר, הנה D, 1, 2, 3, כאן יש לי את 1, 2, 3 וכל שאר האיברים הם 0. רוצים שהיא תתחלף בכפל, כלומר אני שואלת האם DA שווה ל-AD. טוב, אני לא באמת צריכה לכפול בשביל לדעת שזה לא יעבוד. למה? כי כשאני מחשבת את DA, מה אני עושה? המטריצה D נמצאת בצד שמאל, המטריצה הקלה. A, אני לא יודעת מי, אבל אני יודעת מה תהיה ההשפעה על A. לכפול את השורה הראשונה ב-1, 0 שורה שנייה ועוד 0, ועוד פעמיים שורה, 0 שורה ראשונה ועוד פעמיים שנייה ועוד 0 שלישית, כלומר תכפלי שורה 2 ב-2, ופה כתוב תכפלי שורה 3 ב-3. זה כשאני אחשב את D כפול A, אבל מה יקרה כשאני אחשב את A כפול D? כש-D תהיה בצד ימין, היא תשפיע על העמודות, כלומר עכשיו היא תכפול עמודה ראשונה ב-1, עמודה שנייה ב-2, עמודה שלישית ב-3. פעם אני משנה שורות, פעם אני משנה עמודות, שום סיבה שהדבר הזה יישמר ויהיה אותו דבר, ולכן זה לא יעבוד. כדי לשכנע אתכם עד הסוף, בואו נראה דוגמה. הנה המטריצה D, ואני רוצה עכשיו מטריצה A. מה אתה מציע, שנקרא לה דוגמנית? יאללה, בסדר, דוגמנית, בואי. אז בואו ניקח את D ונכפול אותה בדוגמנית. הכפל יהיה מוגדר, 3 על 3 עם 3 על 3, זה עובד. אז הנה, כשאני כופלת DA, מה אני עושה? כופלת שורה ראשונה ב-1, שורה שנייה ב-2, שורה שלישית ב-3. מה יוצא לי? פשוט תבצעו את הכפל על הדוגמנית. מה יקרה כשאני אעשה AD? עכשיו אני כופלת את העמודות. העמודה הראשונה נשארת, העמודה השנייה כופלים ב-2, העמודה השלישית כופלים ב-3. וכמו שציפינו, ממש לא יוצא שוויון. משנים שורות, משנים עמודות, אין סיבה שישאר לנו אותו דבר. והנה שימוש נוסף. אני שואלת, A כפול V שווה ל-B כפול V כש-V איזושהי מטריצת עמודה. האם נובע ש-A ו-B שוות? כפלתי וקיבלתי אותו דבר. מה אתם חושבים שיוצא? ממש לא. אלה מטריצות, הדברים עובדים קצת אחרת פה. תראו דוגמה. איך אני מוצאת דוגמה? כשאני כופלת ב-1-0, אני מוציאה מהמטריצה את העמודה הראשונה. פשוט נדאג לשתי מטריצות, שיהיה להם את אותה עמודה ראשונה, אבל העמודה השנייה כבר לא. אז כשאני אקח את A ואכפול ב-1-0, אקבל 1-3. אכפול B 1-0, גם אקבל 1-3, אותה עמודה. אבל המטריצות לא שוות. למה? כי העמודה השנייה שונה. אבל שימו לב, זה רומז לנו עבור המשפט הבא. אם לכל מטריצת עמודה V מתקיים AV שווה ל-BV, אז A שווה ל-B. אני פה מצאתי עמודה אחת שאיתה זה עובד, אבל אם אני יודעת שזה יעבוד עם כל העמודות, אין ברירה. A ו-B חייבות להיות שוות. למה זה נכון? יש לנו פה רמז. כאן דאגנו שהעמודה הראשונה תהיה שווה. עכשיו נדאג שגם השנייה והשלישית וכן הלאה. בואו נעשה את זה בצורה רשמית. אני יודעת שהשוויון הזה מתקיים לכל עמודה V. אז אני בוחרת פעם ראשונה את העמודה V להיות 1 וכל השאר אפסים. אחר כך V2 זה 0, 1 וכל השאר אפסים וכן הלאה. העמודה האחרונה תהיה 0 עד 1 במקום האחרון. עכשיו מה אני יודעת? על אותו שיקול. A כפול V1 שווה ל-B כפול V1. זה נתון. מסקנה, העמודה הראשונה זהה. כי לכפול A ב-1 והכל אפסים, שולף לי את העמודה הראשונה. כופלים את B ב-1 והכל אפסים, שולף את העמודה הראשונה של B. אבל נתון שזה שווה. טוב, עמודה הראשונה זהה. כשנכפול ב-V2, עמודה שנייה זהה. כשנכפול ב-V האחרון, גם העמודה האחרונה זהה. אז אם כל העמודות שוות, ברור לי שהמטריצות שוות.
זהו, ככה נקבל ששתי המטריצות שוות, אבל זכרו, זה חייב להיות נכון לכל עמודה, כדי שאני אוכל להרשות לעצמי לבחור את העמודות הנוחות האלה. זהו חברים, פה אני סיימתי, נכון, סיימנו להוכיח את המשפט וסיימנו גם את השיעור הזה. תודה רבה לכם שהייתם איתי. בשיעור הבא נעשה עוד קצת תרגילים עם כפל מטריצות.